אישה יקרה ונהדרת, יש לי משהו להגיד לך שיכול להיות שיהיה לך קשה לשמוע. כל פעם שאת מלכה את עצמך, את תורמת למעגל האלימות נגד נשים. כל פעם שאת מלכה את עצמך, את בעצם מכה אישה. האם את מודעת לזה? מה זה מלכה? מלכה זה מכבסת מילים שאומרת מרביצה. ביקורת עצמית לא תגרום לך להשתפר, לא תגרום לך להימנע מטעויות. ביקורת עצמית זה מכות. אם את מאמינה שכדאי לפתור סכסוכים באלימות, בחירה בידייך. אני מבקשת ממך, צאי ממעגל האלימות. השלום מתחיל בתוכי, זה לא סתם קלישאה, זאת האמת. אני מבקשת ממך, תני לעצמך חיזוקים, תאהבי את עצמך ותעזרי לעולם לצאת ממעגל האלימות בכך שתצאי ממנו בעצמך באהבה גדולה. Nami